בזמן שאנחנו יושבים כאן, ליד משכן הכנסת הנטוש שמאחורינו, אנשי המאהלים בבת ים, בחולון, בקריית גת, בבאר שבע, בירושלים ובמקומות נוספים ורבים ברחבי הארץ, עומדים על מעליהם וממתינים ימים ולילות ארוכים לכוחות המשטרה שהתריע על פינוי. כך זה נשמע היום. מצד אחד, המחאה נמשכת, כאשר רוב המאהלים ברחבי הארץ מודיעים כי ממשיכים במאבק. מצד שני, הם הולכים ומתפרקים אט-אט מול עינינו, עם מרצון ועם מכוחם של העיריות, שקצה נפשם בנוף הזה. נכון לעכשיו, אנחנו לא מתעסקים בצווי פינוי, כי זה עדיין לא קרה. אנחנו כן עושים איזשהו מהלך של הערכות לחורף, צמצום פיזי של אוהלים. ובעודו מדבר, הגיעה ההפתעה מבית היוצר של רון חולדאי, שהחליט היום לדבר למפגינים בפרחים. מה קורה? אני רואה פה פשוט ארבעה שמות. מה קורה בתקווה? לוינסקי, פלורנטין. לאחר כחודשיים של הסכמה שבשתיקה, יצאה היום הודעה מהעירייה לפעילים במעלים בתל אביב. לפי העירייה תארך לפנות את כלל האוהלים, בין היתר גם מסדרות רוטשילד עד ראש השנה. בהודעה נרשם, עיריית תל אביב תומכת במחאה החברתית ואף סייעה לקיומה בחודשיים האחרונים. אולם במסגרת הכנת העיר לחגים הקרבים, נערכת העירייה לניקוי הסדרות והמרחב הציבורי ולשיקומם. והתגובה לא איחרה לבוא. פעילים מסדרות רוטשילד חסמו כבישים במרכז תל אביב למשך חצי שעה. אני שואל, איך יתנו את הפתרון לאנשים שאין להם דיור? איך אתם מצפים איתנו? יש פה מחאה חברתית. עם שלם יצא לרחוב להפגין. בואו תעזרו ותביאו את הסולידריות עם האנשים האלה. אם עיריית תל אביב מציעה לנו מתחמים להמשיך את השיחות, להמשיך את הדיונים, אבל מציעה אותם בשדרות רוטשילד, נורדאו ובן גוריון, אז יש כאן שוב ניסיון ציני לעשות הפרד ומשול, להפריד בין המעלים החזקים לבין המעלים המוחלשים. בניסיון הפינוי הזה אין ספק שחולדאי מבהיר מי הבוס. עם זאת, ההודעה על הפינוי בתל אביב הגיעה דווקא בהתראה מספקת, בשונה ממאהל ג'סי קוין ובת ים, שלהם ניתנה יממה אחת בלבד לעכל את הבשורה. ולגבי הפגיעה בסולידריות החברתית, נדמה שהמוחים עושים זאת היטב בעצמם. למיטב הבנתנו, ההתאחדות החליטה שהיא מקפלת את שלה, אך האוהלים אינם מתקפלים באופן גורף כלל וכלל. אוהלים עדיין כאן, יש אוהלים, כפי שכבר ציינו, שהיו נמצאים כאן גם אם לא הייתה מחאה חברתית. ובעוד ראשי המחאה התכנסו עם צוות המומחים מול הכנסת והציעו מקורות מימונים לתקציב חדש שיגיע ממיסוי על בעלי ההון, ובה בעת גם חלקו על דבריו של פרופסור טרכטנברג שרוצה רק שינוי קוסמטי בסדר העדיפויות כדבריהם. באותה העת, איציק שמולי, הקול הפרגמטי במחאה הזאת, אם תרצו, נאתר לחיזוריו של טרכטנברג ואף נתן תקווה להמשך. אנחנו מבינים שאי אפשר ביום אחד לסגור את כל הפערים החברתיים, זה ברור. אבל אם אנחנו מדברים על תוכנית שהיא ארוכת טווח, אז לא מספיק להניח תוכנית ארוכת טווח. צריך שהיא תהיה מדידה, צריך שיהיה לה ביטוי תקציבי. לשבת סביב לאותו שולחן ולשמוע ממקור ראשון ולהקשיב, לא רק לשמוע, ויש בך את העוצמה המאופקת הזאת, שהיא הרבה יותר חזקה בשל האיפוק. אז בתוך הנוסחה החדשה שמבקש מולי ליצור, שנקראת הישראלים החדשים בישראל החדשה, נדמה שיש עוד כברת דרך לעבור, ובשעה שערוץ ההידברות עם ועדת מנו דווקא נפתח לרווחה, יש מקום גם לפתוח את ערוץ התקשורת של ראשי המחאה בינם לבין עצמם.